המחזור ה-31 בליגת העל, ביתר ירושלים. הצהוב שחור תוקפת את השער שמשמאל. הנה הקרן שעולה, הנה ההזדמנות, ו-1-0 המהיר של ביתר ירושלים. הקפטן אופיר קריאף עושה את זה, ואנחנו עוד לא דקה על השעון. ביקשת גול מהיר, מוטי. לא תמיד המשאלות שלי מתגשמות. ושוב, זה לא שיש לי עניין מי, רק רציתי שיהיה פה גול מהיר, שיהפוך את המשחק הזה למשחק טוב, וקיבלנו. תבקש עוד דברים, כי יש לי תחושה שהם יקרו. מדהים. ההגנה של באר שבע נכשלת פה בהליכה לכדור הראשון. שלומי אזולאי, יש לו בעיטות מטווחים רחוקים. הנה הכדור שהולך לאנטל, ממן בועט, יופי של התקפה, הכדור הולך גבוה, אבל הנעת כדור נהדרת. אלי דסה שולח עוד כדור ארוך, הנה לידור כהן מנצל אולי טעות חמורה בהגנה הבאר שבעית, זה יכול וצריך להיות ה-2-0, אנטל לא מצליח להכניע את ג'ידה שמציל כאן שער בטוח, איזו הזדמנות של ביתר. הכל התחיל בטעות של דוד זאדה שלא הרחיק נכון ובעצם תקע לפיוביץ' את הכדור בין הרגליים. לא, זה נגמר. היום הוא בעצם ה-9. הוא יכול לשחק בכל העמדות, רק שישחק מהר ונכון. ולא יסתבר. שלומי אזולה עם כדור חכם לממן. זה צריך להיות ה-2-0, אבל גם זה לא נכנס. אנטל מגיע באיחור, ביטון מרחיק לקרן. ון, גורדנה, זגלו, בועט. החוצה, אבל פעולה מצוינת של בוזגלו. סיראז' נסר, גורדנה מבקש את הכדור אליו, סיראז' רואה רק שער, הוא כמעט גם כובש שער נהדר, יש לו בעיטה, ראינו בשבוע שעבר. סיראז' נסר, הולך יפה, שוב מנסה מרחוק, תשמע, יש לו בעיטה לבחור. אצילי! אג'ידה, עוטף נהדר. בוא נראה דובב גבאי. משחק מהיר מצד לצד עכשיו. גבאי מקביע, ארביטמן מפספס, מליקסון! אין שם רגל מסיימת, קלאוד אמיר מרחיק את הסכנה. לידור כהן עכשיו משתלט, ממן, ממן! וראית את אג'ידה עם יד אחת בנונשלנטיות, מוריד את הכדור, בוזג לו מימין. מליקסון רואה אותו ומוסר לו כדור גדול. הנה בוזג לו והנה ברדה! משחקים כדורגל, באר שבע חוזרת, אל יניב ברדה. קליימן נפגע במגע הזה כאן בינו לבין ברדה, כן. אבל אין עבירה. זה לא עבירה כי ברדה הולך לכדור, הוא גם פוגע בכדור. יכול להיות שקליימן מקבל ממנו מכה ביד, אבל ברדה הולך לכדור. ולא היה פה מקום. כדור מצוין של מליקסון. של מליקסון. ועוד בישול אחד גדול של אל יניב ברדה. הנה, שלושה, רגע. בוא נראה את ביתר, בוא נראה את מטוביץ', ממן, לא מצליח, יש שם טענה אולי לנגיעת יד, בביתה של מטוביץ' על שחקן באר שבע. חכמים, הנה הביתה. כן, יש פה יד צמודה של בן ביטון. דוד זאדה, לברדה. כל שמונת השערים שלו, ברדה עכשיו ברדה נפצע לא ולא יכול להמשיך. זהו. לא יכול להמשיך. וזה... שתרגיש את השריר. השאלה אם זה פה הגול במשווה שלו לא יעלה לבאר שבע גם בהיעדרות מהגביע. הוא לא ישחק בגביע, אני אומר לך חד משמעית שהוא לא ישחק, כי הוא מתח את השריר. הוא כועס פה על אלישע לוי או על מישהו. ברדה מאוד מאוד מתוסכל מהפציעה הזו, אומר לצוות הרפואי, אני לא מאמין שזה קורה לי, מרגיש מתיחה בשריר האחורי, עכשיו מנסים לטפל בו, שאלו אותו, לא הרגשת לפני בחימום שיש איזשהו כאב? עונה להם ברדה, עשיתי שני אימונים בסוף השבוע, אימונים חזקים, לא הרגשתי שום דבר, הכל היה בסדר. אבל יש תחושה שביתר ירושלים אולי מסתפקת בנקודה, או שדסה עושה כאן ניצחון? של אלי דסה. איזו החטאה של אלי דסה. בפפיר שורק לסיום המשחק כאן במושבה. 1-1 בין ביתר ירושלים להפועל באר שבע. אם אפשר היה הייתי נותן יותר מנקודה לכל קבוצה.